תהיו במרכז, כמה שיותר במרכז, 370 שעות בחודש. שנית, מהיום משולש המפנה יעבור לצורה משושה, כי משולש מזכיר לי תמרור תן זכות קדימה וזה מלחיץ אותי. שלישית, לאור ההצלחה מסחררת של מבצע ברית עמים, החלטתי לצאת בליין חדש של מבצעים. מבצע 4 שישיות ב10 שקל לרגל החגים, ומבצע להחלפת כל הסוסים לאלפקות. סוסים זה מרתיע, אבל אלפקה זה גם יורק. רביעית, החל מהיום ייכנס נוהל חדש, נוהל ארוזיות. במקום סנדוויץ' יהיה קומבינציית סושי ומנת השף. לראש עטל, זה לא בשבילך, אתה תמשיך לקבל סומסומיות ושיהיה לך בדערות. פגן לך. שוטרים יקרים, רק ביחד נוכל להציל את משטרת ישראל לצלים חדשים, לגעת בשמיים, להוביל את העדר, לזכך את האירוע, לרבגל מהניידת, לנזלש את המעטר, לעבוד את הכוח ולהעלות את תנאי הפרישה. להיות רב ניצב בשבילי זה לא רק הגשמת חלום, זה גם אחלה פרסום בתוכנית של גיא לרר, הציבור לילה מי שמכיר. הפכתי לסלב, מזהים אותי ברחוב, מעלים תמונות שלי בפייסבוק, וכמו כל סלב, גם אני הולך עם אהרון אקסטול להשקות של קסמים בשעות הפנאי. ועכשיו בנימה אישית קצת, אני רוצה לומר תודה. תודה על כל מה שמשטרת ישראל בשבילי, תודה על כך שהייתה בשבילי בית לאורך כל השבוע וחצי שאני בתפקיד. תודה לכל השוטרים והשוטרות, אני סומך עליכם, ולפחות אני ככה אומר. תודה ליוחנן דנינו שהיה בשבילי כמו אבא, כמו אמא, כמו סנה בוער. אפשר רק להפסיק עם ה-SMSים בחגים, אשתי חושדת כבר, בסוף היא תעלה על המעלת שלי, תודה אבא. תודה ליורם הלוי שהוריד לנו את הגומיות מהנעליים, תודה לעמוס יעקב שהחזיר לנו את הגומיות מהנעליים. תודה לירון ברי, במשאבי אנוש, חמד של בחור, אין לי מילה רעה להגיד עליך, ותאמין לי שניסיתי וחיפשתי. תודה לסינגלוביץ' מאח"ם, לכל החבר'ה העדינים ממח"ש. בזכותכם אני חצי בן אדם, פיזית חצי בן אדם, ניסיתי לכל מאז החקירה האחרונה, תודה לשמות. וניסי מור, ניסי, תודה על רגעים בלתי נשכחים בגלימה לבנה. הגלימה אגב אצלי באוטו, השארתי אותה מפרנסיס, היה לי קר. תודה ליעקב טרנר, אחלה גבר שלא ויתר על הנופש המבצעי ולימד אותנו שמוזיאון חיל האוויר נמצא רק 5 דקות מבאר שבע. בתמורה לימדנו אותו שתחנת מעונה אז רק 8 שעות מכל מקום בארץ. מי שימצא את הדבר הזה ויסגור שם. תודה ליעקב שושנה, חשב שלנו, לכל החבר'ה ממדור שכר, תודה שאתם זורמים איתי ולא שמים לב שאני נכנס למחשבים שלכם ומוסיף 0 למשכורת וגם לוקח דפי 4. תודה. רגע עם המוזיקה, חבר'ה, אני כבר מסיים. רגע עם המוזיקה. אני לא כבר, תודה לראש עיריית אילת שסוגר את כל העיר בנופש משפחות, בלעדיך היינו צריכים לעשות. תודה לשליחי ישראל על האייפונים שלקחתי להם בסיורים, בזכותם פתחתי דוכן בקניון ברכה, תודה לכם. אני רוצה להגיד תודה רבה, רגע עם המוזיקה, תודה אישית לפרופסור חיים שפרמן, הפסיכיאטר האזורי של מחוז ירושלים, אנחנו מכירים רק 3 חודשים, כבר אני חד שיפור ענק. לסיום אני רוצה להגיד תודה לגדול מכולם, להוא שיושב שם למעלה,